בעזרת השם, נתחיל היום ללמוד סיפור בסיפורי מעשיות. נראה את התחלת הסיפור, מעשה השלישי, שנקרא מעשה מחיגר. בעבר אמרנו, כשהתחלנו ללמוד את הסיפורי מעשיות, אמרנו הקדמה קצרה, שהסיפורי מעשיות זה סיפורים, אבל בתוך הסיפור, רבנו הלביש חוכמה מאוד מאוד עמוקה, בכל נושא, בכל מושג, בכל משפט בסיפורי מעשיות יש עניינים מאוד עמוקים שמלמדים אותנו את התוכן של, ואת המהלך של בריאת העולם, של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וכשלומדים את הסיפור, ככה אנחנו מתייחסים לזה. בדרך כלל, תלמידי רבנו מרבי נתן, רבנו בעצמו כבר התחיל קצת לגלות פירושים בזה, ואחר מכן רבי נתן ושאר תלמידי רבנו במשך הדורות, כל אחד לפי הבנתו והשגתו, פירש לנו ופתח לנו קצת את הצוהר לראות ולהבין את העומק של הסיפורי מעשיות. היום נתחיל לראות את המעשה השלישי, שנקרא מעשה מחיגר, ונתבונן על פי מה שתלמידי רבנו קצת הלכו בדרך של הפירושים. ואחרי כל זה, אחרי כל הפירושים, אמר רבי נתן, על מה שהוא בעצמו פירש, ומה שרבנו גילה, הוא אמר, ואין זה אלא כטיפה מן הים. כי באמת, הסודות והעומקים שיש בתוך הסיפורי מעשיות, יש כזה לשון, רבי נתן כותב, לט איניש על יבשתה, דידע לפרש זאת. אין אדם על היבשה, כלומר אין אדם בעולם שלנו שיודע לפרש באמת את כל עומקם של הסיפורי מעשיות. אבל עם כל זה, עם כל זה, גם המעט שאנחנו מדברים ולומדים, על פי דברי תלמידי רבנו, עם כל זה, יש בזה תועלת גדולה מאוד. מחכים אותנו בהרבה דברים. הוא מתחיל רבנו את הסיפור, המעשה השלישי, מעשה מחיגר, מספר רבנו כך, מעשה בחכם אחד, קודם אותו קרא את בניו ומשפחתו וציווה אותם להשקות אילנות. גם יש לכם רשות לעסוק בשאר פרנסות, אבל בזה תשתדלו להשקות אילנות. אחר כך נפטר החכם והניח בנים, והיה לו בן אחד שלא היה יכול ללכת. והיה יכול לעמוד, רק שלא היה יכול ללכת. והיו אחיו נותנים לו סיפוק די פרנסתו, מכיוון שהוא לא היה יכול לדאוג לעצמו, זה נקרא החיגר, שהוא לא יכול ללכת ברגליים, לכן אחיו היו נותנים לו סיפוק די פרנסתו. והיו מספיקים אותו כל כך עד שנשאר לו. והיה אותו הבן שלא היה יכול ללכת, הבן החיגר, מקבץ על יד, ממה שנשאר לו. היה מקבץ. מעט מעט, כל פעם הוא חסך, הוא היה חסכן, אז כל פעם הוא חסך קצת, עד שהוא קיבץ סך מסוים, נשאר לו איזה סכום כסף מסוים, וישב עצמו, למה לי לקבל הספקה מהם? למה אני צריך להיות תלוי באחרים? טוב שאתחיל לעשות איזה מסע ומתן, ואף שהוא אינו יכול ללכת, יעץ בדעתו לזכור לו עגלה, ונאמן הוא בא לעגלה, ויסע עמהם ללייפסיק. לייפסיק זה היה עיר, בגבול פולין, בגרמניה, והייתה עיר מסחר מאוד גדולה. אז הבן הוא נוקט בלשון, נסע איתה, הוא החליט לעשות מסחר בעיר הזאת שנקראת לייפסיק, ויוכל לעשות מסע ומתן, אפילו שהוא לא יכול ללכת, וכך הוא ידאג לעצמו, הוא לא צריך להיות תלוי באחרים. זה התחלת הסיפור. עד כאן זה ההתחלה של הסיפור, שהחיגר לוקח את הנאמן ואת העגלה, ובא לעגלה ונוסע איתם ללייפסיק. נתחיל מההתחלה. הדבר הראשון, רבנו אומר, מעשה בחכם אחד. מי זה, על מה רומז החכם? על מי זה רומז החכם? רבנו, בסיפורי מעשיות, הרבה פעמים מדבר, בכל מיני היבטים וצדדים, הוא מדבר על הצדיק, צדיק האמת. צדיק האמת, מה זה צדיק האמת? הרבה פעמים הזכרנו את זה בעבר, שהעניין של כולם צדיקים. שבברסלב אומרים צדיק האמת, זה חס ושלום לא להפחית בכבודם ובמעלתם של צדיקים אחרים. ועמך צדיקים כולם, קודם כל כל עם ישראל צדיקים. ובוודאי שתלמידי חכמים וצדיקים שמסרו את הנפש שנים על גבי שנים על תורה ועבודת השם, ודאי שהם צדיקים. אבל זה לא צדיק האמת. צדיק האמת זה עניין אחר לגמרי. מסביר בנו שיש צדיקים יחידים בדורות, שבכל דור ודור יש צדיק כזה, ויש אחת לכמה דורות צדיק כללי, שהעניין והתפקיד שלו זה לעזור לעם ישראל לחזור בתשובה. זה נקרא מושג צדיק האמת בתורת רבנו.
זה לא של למעט שאחרים הם לא אמת, כולם אמת, אבל צדיק האמת זה תפקיד מיוחד. התפקיד שלו זה לבוא לעזור, לעם ישראל לחזור בתשובה. וזה לא דבר פשוט, מדוע? מכיוון שהיצר הרע, הוא עושה עבודה גדולה. אמרנו, השבוע דיברתי עם מישהו, אמרתי לו, הוא אמר לי, התלונן, כמה היצר הרע מפריע לו. אמרתי לו, תראה, אל תתפלא שהיצר הרע כבר הרבה מפריע לך. הוא החסיד ברסלב הראשון בעולם. זה עוד לפני שאנחנו הכרנו את רבנו, כבר היצר הרע כבר היה מקורב לרבנו. לפי מה אנחנו יודעים את זה? ידוע שאחד מהיסודות הגדולים שגילה לנו רבנו זה, אין שום יוש בעולם כלל. היצר הרע מקיים את זה במסירות נפש עצומה. הוא לא מתייאש. לפעמים אדם כבר אומר כבר כמה חודשים, זהו, זרקתי אותו, ביטלתי אותו, קיללתי אותו, עשיתי את הכל כנגדו, הסברתי לו שאני לא מעוניין בו, והוא הלך, היצר הלך. אדם חושב בטעות, תראה, באמת, אני כבר ביזיתי אותו בכאלה ביזיונות, כל בן אדם עלי אדמות כבר לא היה מוכן לראות אותי יותר. וזה מה שאני רוצה, שהוא לא יראה אותי יותר. ובאמת הוא הלך. אז האדם חושב בטעות שהוא התייאש, שהוא נעלב, הוא נפגע, וזהו, הוא לא יבוא אליו יותר. אבל צריך לדעת מה הוא עשה בזמן הזה. שני דברים. בערב הוא היה הולך למכון כושר, לחזק את הכוחות שלו. ביום הוא לקח קורס באוניברסיטה, איך מחדשים את כל העבודה כנגד האדם. האדם אומר, התפטרתי ממנו, אחרי כמה זמן, פתאום הוא חוזר אליו עם כוחות חדשים, עם כלים חדשים לגמרי, עם שכל חדש לגמרי. ואדם אומר, רגע, איפה היית? חשבתי שכבר זה, עזבת אותי. היצר הצוחק אומר, לא, אני לא מתייאש. אני חסיד ברסלב, אני מקיים אין שום יוש בעולם כלל, אני לא עוזב את האדם. כל עוד האדם בעולם הזה, אני לא עוזב אותו. אז זה צריך לדעת כלל גדול מאוד. לכן, באמת, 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 לפי האמת, באמת זה עבודה לא פשוטה שלנו בעולם הזה. היצר הרע, כל עבודתו ועניינו להפריע לנו לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת, הוא לא מתייאש. הוא כל פעם יבוא עם כוחות חדשים, עם שחלים חדשים, והתקפות במקומות שאדם בכלל לא מצפה. יש דברים שלפעמים אדם אומר, זהו, ברוך השם, רבנו אומר את זה בליקוטי מוהר"ן. יש דברים מסוימים, ברוך השם, התפטרתי מהם. רבנו אומר, בחיוך רבנו אומר, לא רק שאתה לא התפטרת מהם, אפילו כחוט השערה עוד לא התחלת לצאת מהם. הוא פשוט הלך להכין לך מתקפה חדשה. צריך לדעת. הוא הלך עכשיו, הוא במכון כושר, לקח קורס באוניברסיטה, מקבל שכל חדש, הוא בא אליך עכשיו עם כוחות חדשים לגמרי. לכן, אנחנו צריכים עזרה. אנחנו לא יכולים להסתדר לבד, כי אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים מה לעשות. וזה העניין, זה המושג שנקרא צדיק האמת. התפקיד שלו זה לעזור לכל יהודי, לכל אדם, לעזור לנו לחזור בתשובה, לדעת איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה המושג בחסידות ברסלב, ששומעים את המושג צדיק האמת, זה הכוונה. יש צדיקים שהם מחדשים חידושים גדולים בגמרא, ובהלכה, ובקבלה, ובחסידות. הכל, זה, הכל קודש, הכל קודש קודשים. אבל זה לא צדיק האמת. זה עניין אחר לגמרי לעזור ליהודי לחזור בתשובה. באחד השיחות רבנו אומר שאותו צדיק שעוזר לנו לחזור בתשובה צריך לקבל על עצמו איסורים ומסירות נפש מאוד מאוד גדולה. מדוע? כי היצר הרע עוזב את כולם ורק מתעסק איתו. הוא כל כוחותיו הוא כנגד הצדיק הזה. הוא אומר, למה? היצר הרע אומר, זה חוצפה. אתה רוצה ללמד גמרא, אתה רוצה ללמד הלכה, אין בעיה. אבל יש לי את האנשים שלי, הכוונה את נשמות ישראל שהוא שווה בשבי שלו. אתה בא לקחת את האנשים שלי, זה אני מקבל מהם הרבה חיות, הרבה טובות אני מקבל מהם. כל יהודי שנמצא בחלקו של היצר הרע, עושה לו טובה גדולה ליצר הרע, נותן לו הרבה חיות, הרבה כוח. את האנשים שלי אתה לוקח. לכן, רבנו אריה הקדוש כותב, בספר הליקוטים, שמה שכתוב, שיעקב הלך, כשיעקב חזר לארץ, הוא עבר מהמקום שנקרא נחל יבוק, ואז הוא ראה שחסר לו, יעקב אבינו ראה שהוא איבד כמה פחים קטנים. אז כתוב, התורה מספרת לנו שהוא חזר בחזרה לקחת את הפחים הקטנים, ועל זה, בלילה זה היה, ועל אותו לילה כתוב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. חזל אומרים, מי זה האיש הזה? הסמך מהם נאבק איתו. שואל רבנו אריה הקדוש, מדוע הסמך מהם נאבק איתו דווקא באותו לילה? אומר שהפחים הקטנים זה מרמז, על פי תורת הסוד, זה מרמז על נשמות ישראל שעדיין נשארו אצלו. עדיין נשארו אצל הסמך מהם. יעקב זה הצדיק, הוא לא מוותר על שום נשמה יהודית. הוא חזר לקחת אותם.
אומר הסמך מהם, גם את אלה אתה רוצה לקחת ממני, לכן הוא נאבק איתו כל הלילה. אבל יעקב, אור השם יכל, התגבר עליו. אז זה העבודה של הצדיק. רבנו, גם בליקוטי מוהר"ן וגם בסיפורי מעשיות, מכנה את הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל ועוזר לנו לחזור בתשובה, מכנה אותו בכל מיני כינויים. יש מקום מה שרבנו קורא לו הבעל תפילה, במקום אחר רבנו קורא לו הגיבור, אגר במשיבת קפצנים הוא קורא להם סוד הקפצנים, ועוד מושגים שרבנו משתמש. בסיפור הזה רבנו מכנה את צדיק האמת בשם החכם. כך הוא מתחיל, מעשה בחכם אחד. זה הצדיק האמת. צריך לדעת שלרבנו יש סיבה למה פעם אחד הוא קורא לו בעל תפילה, למה פעם אחד הוא קורא לו הגיבור, למה פעם אחד הוא קורא לו הקפצן. ובסיפור הזה, למה הוא קורא לו החכם? מדוע בסיפור הזה בחר רבנו לקרוא לצדיק האמת בשם החכם? רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות יסוד מאוד גדול. לכאורה זה יסוד פשוט, אבל צריך להתבונן ביסוד הזה. וקצת לראות איך זה, כמה זה שייך לנו. אנחנו הולכים בדרכי החיים. כל אדם, כל עוד אנחנו בעולם הזה, אנחנו הולכים בעולם הזה, כל אחד בעיסוקיו, בענייניו. חז"ל אומרים לנו, כסיל בחושך יהלך. ברגע שאדם לא מבין את המהות האמיתית של הדברים, ולא יודע בעצם מי נלחם נגד מי, זה נקרא כסיל. הוא יכול להיות, אותו אדם שנקרא כסיל בלשון חז"ל, הוא יכול להיות חכם גדול מאוד בענייני העולם הזה. אולי יש לו 10 תוארי דוקטור, והוא קיבל עוד 7 תוארי פרופסור. יכול להיות שהוא גאון עצום במחשבים. אולי הוא האיש עסקים הכי מוצלח בעולם. אבל עדיין חז"ל יקראו לו כסיל. מדוע? למדוע הוא נקרא כסיל? כי אומר, מסביר רבי נתן, ברגע שאדם לא מבין את המהות האמיתית של החיים ושל העולם הזה, אז לא משנה כמה הוא יהיה חכם בענייני העולם, הוא לא יצליח לעולם הצלחה אמיתית. כל ההצלחות הן הצלחות דמיוניות. בסופו של דבר, אם זה לא בדרך החוכמה האמיתית, בסופו של דבר זה יביא את האדם למשבר, זה ישבור אותו ואת המשפחה שלו וכן הלאה. כל המשברים קורים כי אנחנו הולכים בחושך. אנחנו לא יודעים באמת מה המהות האמיתית של העולם הזה. לכן, מה זה החכם? החכם זה כשאדם זוכה לדעת מה באמת המהות האמיתית של החיים, של העולם הזה. מה היסוד של הדבר? היסוד של הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והקדוש ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית על העולם, והקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו דברים מסוימים. אם האדם לא מבין שיש פה מלכות, מלכות, מה הכוונה? מה זה מלך? מלך זה לא, כשאנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים, אתה, מצד אחד אומרים לו ברכה, במטבע הברכה, ברוך אתה השם, אלוקינו. השם אלוקינו זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא נמצא, חי, נצחי וכן הלאה. אבל אנחנו מיד אומרים עוד דבר, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם. למה אנחנו מוסיפים את התואר מלך העולם? זה יסוד מאוד גדול, הסיבה שאנחנו אומרים מלך העולם. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא נצחי, הכל הכל טוב, הוא גם מקיים את העולם. אבל זה שאנחנו מגלים ואומרים שהוא מלך העולם, הכוונה הוא מולך על העולם. מה זה מולך על העולם? מולך על העולם הוא משגיח על העולם בהשגחה פרטית. מה הכוונה בהשגחה פרטית? על כל אדם ואדם הוא מתבונן והוא מסתכל מה הדרכים שלו ובאיזה דרכים הוא הולך. זה לא מחייב, היו דורות שהיו מאמינים שהקדוש ברוך הוא חי וקיים וברא את העולם, אבל לא האמינו שהוא מולך על העולם. זה דור ההפלגה בתקופת אברהם אבינו. מה הם אמרו? מה לקדוש ברוך הוא ולעולם הזה? מה הוא צריך את השטויות של העולם הזה? העולם הזה זה סתם שטויות והבלים, מה לא ולעולם הזה? זה, את זה גילה אברהם אבינו. אברהם אבינו גילה שלא כמו שאתם אומרים, בני דורו, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ולא אכפת לו. לא, אכפת לו והוא משגיח על העולם. זה נקרא מלך העולם. ואז הצדיקים, כמו אברהם אבינו והאבות הקדושים אחר כך וכל הצדיקים, הם כל הזמן חתרו וביקשו והתאמצו לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אם הוא מולך עלינו, מלך, יש לו חוקים, יש לו דרכים איך הוא מנהיג ומולך על המדינה שלו. צריך לדעת, כך גם הקדוש ברוך הוא מולך עלינו, מנהיג אותנו ומסתכל עלינו הוא ממתין לראות אם אנחנו מתנהגים על פי רצונותיו או לא על פי רצונותיו. ואיך האדם, איך אנחנו יכולים לדעת בעולם הזה מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אנחנו מבינים ברצונות של הקדוש ברוך הוא, בקושי אנחנו יודעים, כוס קפה איך להכין טוב אנחנו יודעים, בזה אנחנו מומחים.
קפה שחור, מבשלים אותו, זה אנחנו מומחים. בגשמיות העולם אנחנו מומחים. איך אדם בעולם הזה, שאנחנו כולנו שקועים בתוך החומר והגשם, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים למשל שסיבה לאושר זה חבילה של דולרים. אם היא חדשה, זה עוד תוספת באושר. מתוך הגשמיות הזאת, איך אנחנו יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? וזה, התורה והצדיקים באים לגלות לנו את הסוד הזה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? ובאמת, צריך לדעת, בלי התורה ובלי הצדיקים, לא היינו יכולים, אנחנו לא היינו יכולים לדעת בשום פנים ואופן, מהי מלכות השם. מה הכוונה, מהי מלכות השם? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? זה לא דבר מובן מאליו, ותכף נתבונן בזה קצת, ואנחנו נראה שחוץ מהדרך של התורה והדרך של הצדיקים, אנחנו באמת לא יכולים לדעת מה השם רוצה מאיתנו. יש כמה וכמה בחינות ברצונותיו של הקדוש ברוך הוא מאיתנו. אבל נגיד יסוד אחד שהוא מאוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שאנחנו, נתן לנו תורה. התורה יש בה אינסוף חוכמה. יש הרבה מצוות, פרטי מצוות, הלכות ודקדוקים. אבל צריך לדעת, נכון שהקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד תורה ונקיים את התורה, אבל זה לא התכלית. הזוהר הקדוש אומר, זה כלים, זה עצות, איך להגיע לתכלית. אחת מהדרכים לראות את התכלית זה לראות שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו תיקון המידות. אנחנו באנו לעולם עם מידות לא מתוקנות. יצר האדם רע מנעוריו. אם אנחנו נסתכל לילדים, ילדים, הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, לילדים קטנים נתן להם חן מיוחד. אתם יודעים למה הם מאוד חמודים ומתוקים הילדים? כדי שאנחנו לא, שפשוט לא נזרוק אותם מהבית. אחרת, לפי ההתנהגות שלהם, אם לא היה להם חן מיוחד, היינו פשוט לובשים אותה, וכל ההורים היו זורקים את הילדים מהבית. למה? הילד זה הדבר הכי מעצבן שיש בעולם. מצד ההתנהגות שלו, תשימו לב, הוא האנוכי הכי גדול בעולם, הוא הבעל גאווה הכי גדול בעולם. כשהוא נכנס לאיזה נקודה של רוע, הוא יכול להרוג את החבר שלו, את אחותו, את המשתולל ומרביץ לכולם. לוקחים לו צעצוע אחד. אומרים לו, יש לו עכשיו, היום, מה זה צעצועים לילדים? צעצועים לילדים, פעם היה לילד, צעצוע אחד, שתיים. היום זה סדרות. זה על המדפים, יש מדפים מיוחדים רק לצעצועים. יש לו במכוניות, אם זה בן, יש לו מכוניות, אם זה בת, זה בובות. אז יש לו במכוניות, אם הוא בן ארבע, יש לו כבר שם צי של מכוניות. היום אתה לא קונה מכונית. אתה הולך לקנות, אתה מבקש מהחנות צעצועים, אני יכול לקנות מכונית? הוא אומר, אנחנו לא מוכרים מכונית. אז מה אתם מוכרים? צי של מכוניות. הוא נותן לך אריזה, מטר על מטר, הוא אומר לך, הנה, יש פה, זה מבצע, 15 שקל, 300 מכוניות. אבל לא תקנה לו, 300 מכוניות. אז כל קנייה אתה כבר קונה לו למעלה מ-100 מכוניות. יש לו שם אין ספור מכוניות, בא אליו חבר, כל כך שמח, משחק איתו, פתאום החבר אומר לו, תן לי רגע מכונית אחת, הוא יכול להיכנס לשיגעון, הוא כמעט הורג אותו. מה זה אתה רוצה לקחת? יש לך פה 1,200 מכוניות, מה הוא רצה? 5 דקות רק להזיז את המכונה קצת על המכונית על הרצפה? לא, בשום פנים ואופן לא. מה אנחנו מתכוונים? למעשה, להגיד פירוש מאוד פשוט על מה שהתורה אומרת. יצר האדם רע מנעוריו. האדם נולד עם מידות לא טובות, עם תאוות של העולם הזה. אתם ראיתם פעם ילד בן 5 שאחיו או אחותו רוצים לקחת ממנו את הארטיק? מה הם רוצים? רק רוצים לקחת לק אחד בארטיק. והוא יכול לחפר עבוד מה שהוא יכול לעשות להם. הוא יכול לקטול אותם שתי וערב, לעשות מבצע של דש עליהם. הוא רק היה לו את הכוח, את האפשרות הזאת. אז כל זה באה התורה ומגלה לנו. מדוע הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ככה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ואת המצוות ואת כל החוכמה לדעת כלל גדול. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני נתתי לכם את המידות האלה. אני נתתי לכם את הכעס, את ההקפדה, את הגאווה, את התאוות השיגוניות של העולם הזה. כל זה למה? אומרים הצדיקים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבוד על המידות שלנו. באנו לשליחות, באנו לעבודה בעולם הזה. אחד הדברים היסודיים ביותר זה, שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנעבוד על המידות שלנו. לכאורה, זה, אם האדם קצת חושב על זה, זה דבר פשוט. אז זה דבר פשוט. אבל תשימו לב, אף אחד בעולם לא יודע את הדבר הזה. אבל עשינו בדיקה, בדקנו את הדבר הזה. בדקנו בדתות, כתות, כל מיני פילוסופיות. בדקנו אותם. איזה תורה מדברת על תיקון המידות?
אני רוצה להגיד לכם משהו. אין שום מקום בעולם, שום דרך, שום דעת, שום כת, שום פילוסופיה שמדברת, תפקידו של האדם בעולם הזה זה לתקן את מידותיו. לכל היותר, במקרה הטוב ביותר, אומרים לבן אדם שיש לו מידת הכעס, אנחנו מבקשים לך, אל תהרוג את השני. אבל אף אחד לא אומר, תעבוד ותתקן את המידות שלך. צריך לדעת שהיסוד הגדול של כל התורה זה תיקון המידות. וזה נקרא המעשה בחכם אחד. שזה נקרא חוכמה אמיתית להבין באמת מה תפקידנו ומה המעשים שלנו בעולם הזה. אדם כועס. מה התורה אומרת לנו? רבנו כתב על זה תורה. ברוגז רחם תזכור. כשאתה כועס, תהפוך את הכעס לרחמים. אתה עכשיו רואה בן אדם שמתנהג לו בסדר. תלמד עליו זכות, תסתכל עליו בעין טובה. אולי הוא לא כל כך אשם בזה שלא מתנהג בסדר. כל הנקודה הזאת, שלכאורה, אם אנחנו מתבוננים בה, היהודי מרגיש שזה, באמת זה פשוט. ודאי. אחרת, מה שווה כל המציאות של האדם, אם הוא לא מתקן את המידות שלו? אדם יהיה חכם מאוד גדול. לא רק בחוכמות אחרות, גם בתורה. הוא יודע את כל השס בעל פה. הוא יודע את כל השולחן ערוך בעל פה. וגם קבלה. אבל אם לא תיקן את המידות שלו, אם הוא כעסן, אם הוא בעל גאווה, כל אחד מרגיש, לכאורה, מה שווה תורתו? מה שווה כל החוכמה הזאת, אם הוא לא יודע להבין את השני? בשביל זה, אתה למדת תורה בשביל להיות פרופסור? למדת תורה בשביל לזכך את המידות, לתקן את המידות שלך. יש ספר שנקרא צרור המור. כתב את זה, זה היה לפני רבי יוסף קארו, מרן השולחן ערוך, זה היה אח של חמו של רבי יוסף קארו. הוא כתב ספר שנקרא צרור המור. והוא שם אומר, הוא מביא מדרש חזל, בספר צרור המור, וכתוב במדרש שבשעה שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, י' ג' של מידות של רחמים. שאנחנו אומרים בבוקר, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת. הוא לימד אותו את ה-13 מידות של רחמים. אמר הקדוש ברוך הוא, כך כתוב במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הראיתי לך את ה-13, ראית את ה-13 מידות של רחמים? בשעה שעם ישראל יהיו עושים לפניי את ה-י' ג' מידות של רחמים, אני מוחל לעם ישראל על עוונותיהם. ככה כתוב במדרש. שואל בספר צרור המור, מה הכוונה של המדרש הזה? בשעה שעם ישראל יהיו עושים את ה-י' ג' מידות של רחמים, אני מוחל להם על עוונותיהם. בדרך כלל, איך מפרשים את דברי המדרש? הכוונה, בשעה שאנחנו נגיד, אל רחום וחנון, ערך אפיים, ורב חסד, הקדוש ברוך הוא מוחל לנו על עוונותינו, על העוונות שלנו. אומר, הספר צרור המור אומר, אבל לא כתוב בשעה שאתם אומרים י' ג' מידות של רחמים, אני מוחל לכם. אלא בשעה שאתם עושים את י' ג' מידות של רחמים. אז אומר הספר צרור המור, מה הכוונת חזל? מה הכוונה של הקדוש ברוך הוא שאמר את זה למשה רבנו? לא מספיק שתגידו אל רחום וחנון ערך אפיים. זה אמת, זה דבר גדול להגיד את י' ג' מידות של רחמים, זה פועל פעולות, אבל זה לא מספיק. מה עבודתנו בי' ג' מידות של רחמים? שאנחנו נהיה עושים את י' ג' מידות של רחמים. אל רחום וחנון, שתהיה רחום, תהיה חנון, ערך אפיים, תהיה בעל סובלנות, רב חסד, תטיב לאחרים. אם אנחנו מתנהגים לפי המידות של י' ג' מידות של רחמים, על זה הקדוש ברוך הוא מוכל לנו את האבונות שלנו. ואז אנחנו מזכירים את זה, בתפילה זה פועל את הפעולות שלו. אבל אם אדם אומר בדבקות גדולה מאוד, אל רחום וחנון, ערך אפיים, ברב חסד, באמת, עם שופרות, ועושה תיקונים, אבל כשהוא יוצא מהבית כנסת, מישהו מרגיז אותו, הוא בשיא הקפדות עליו. הקדוש ברוך הוא אומר, מה עשית? להגיד, כל אחד יכול להגיד. אני רוצה שתגידו את זה בבית כנסת, אבל אחר כך תתנהגו גם על פי העמיד, י' ג' מידות של רחמים. הנקודה הזאת, זה נקודה שבאמת כשאנחנו מתבוננים, זה דבר פשוט. כל אחד מרגיש זה דבר פשוט. אבל עם כל זה, הפשוט הזה, הוא מאוד, זה חוכמה עליונה לדעת את זה ולהתנהג על פי הדבר הזה. לפני תקופה, זה היה לפני כמה חודשים, קצת יותר אפילו, ישבתי עם שני אנשים שקשורים למערכת החינוך החילונית. והייתה שיחה חיובית, ברוך השם, הם באו ביישוב הדעת, ודיבו. אחת השאלות ששאלתי אותם, אמרתי להם, תגידו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. במערכת החינוך החילונית יש שיעורים, או נושאים לעבודה, או הרצאות, בנושא תיקון המידות? אני רוצה לספר לכם, אנשים חשובים, יש להם השפעה בה, הם הסתכלו עליי, לקח להם זמן בכלל להבין מה אני מתכוון. מה זאת אומרת תיקון המידות?
זה לא היה להם מובן, זה לא מיד היה מובן להם בכלל על מה אני מדבר איתם. אחרי שהם קצת הבינו על מה שאני מדבר איתם, אז הם אמרו לי, לא, אין לי כזה דבר במערכת החינוך. אמרתי להם, תראו, כל החינוך, היסוד שלו, זה תיקון המידות. ואז אתם נקראים מערכת החינוך של כלל מדינת ישראל, ואין לכם למעשה את כל יסוד החינוך. היסוד הפשוט, פשוט זה לשון מופשט, שזה הכי חכם והכי פשוט בעולם. אמרתי להם, את היסוד הפשוט ביותר אין לכם בדבר הזה. וזה צריך לדעת. זה העבודה של כל ימי חיינו. כל ימי חיינו יש את הנקודה הזאת, של לתקן את המידות. מה הקדוש ברוך הוא? על מה הקדוש ברוך הוא מסתכל על האדם, לפני הכל ויותר מן הכל? קודם כל על המידות שלו. זה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא מסתכל. אדם, לפעמים, בטעות, לא בכוונה, אבל אדם, ברור השם, מתחזק בלימוד התורה ומתבודד, מתפלל, נהיה מלאך, קדוש, צדיק. אבל אם מישהו יגיד לו איזשהו, יעיר לו איזה שערה, או יבקש ממנו איזה משהו, בעצבים, אין לי זמן עכשיו בשבילך. אין לך זמן, הקדוש ברוך הוא אומר, כל התורה שאתה למדת זה בשביל זה, בשביל הנקודה הזאת. עד כמה זה נקודה כל כך עמוקה. עכשיו, רואים, ברוך השם, יש כל כך הרבה דברים בעולם קורים, והרבה שואלים ומתעוררים, בהתעוררות חיובית וטובה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לעם ישראל, להמתיק דינים, להמשיך חכמים על עם ישראל. יש הרבה רעיונות, הרבה רעיונות. אני רוצה לספר לכם רעיון אחד שכתוב בגמרא. הגמרא אומרת רעיון אחד, איך ממתיקים גזרות מעל עם ישראל. אומרת, הגמרא אומרת, דורשת את הפסוק, תולה ארץ על בלימה. מה זה תולה ארץ על בלימה? תולה את כל המציאות של העולם הזה, זה הארץ, על מה? על מי שבולם את פיו בשעת מריבה. חז"ל אומרים לנו, זה כתוב בגמרא, חז"ל אומרים לנו, אדם מבזים אותו. ברגע שאדם מבזים אותו, באותו רגע הוא שותק, הוא יכול באותו רגע להמתיק דינים מעל כל עם ישראל. לא, חז"ל לא אמרו לנו, תשמע שעות של התבודדות, שעות של לימוד תורה. ולא שזה, אלה דברים גדולים, חשובים וחיוביים מאוד, הדברים האלה. אבל חז"ל אומרים לנו, איך אתה תמתיק דינים מעל עם ישראל? תשתוק בשעת מריבה. באים מבזים אותך, אל תענה על הדבר הזה. זה מגלה לנו עד כמה שאנחנו בעצמנו הרבה פעמים טועים בדבר הזה. התיקון המידות זה נקרא חוכמה אמיתית. החוכמה האמיתית זה שאדם מבין היסוד של התורה, שהכל עומד על זה, זה אנחנו לומדים תורה, אנחנו מקיימים את המצוות, הכל שייתן לנו כלים, שייתן לנו דרך והדרכה לתקן את המידות. לכן כתוב בתפילת שחרית לפני 18, אחרי קריאת שמע, מה אנחנו אומרים? משפיל גאים עדי ארץ ומגביה שפלים עדי מרום. שימו לב חז"ל במשפט אחד, מה תקנו לנו בתפילה? גילו לנו, הם למעשה גילו לנו את המציאות האמיתית. בעל אדם שיש לו גאווה, כולנו יש לנו גאווה, אבל אין אדם שאין לו גאווה, הכוונה הוא לא עובד על מידת הגאווה. בעל גאווה זה נקרא אדם שלא משתדל להילחם כנגד הדבר. אם אדם משתדל, אז הוא כבר לא נקרא בעל גאווה, אפילו שהוא עדיין לא תיקן את המידה. הקדוש ברוך הוא יודע, בסדר, הוא עושה את ההשתדלות שלו. אבל אדם שלא משתדל, אומר, חז"ל תקנו לנו בתפילה, תדע, תזכור, לפני שאתה מתחיל תפילת 18, תזכור, משפיל גאים עדי הארץ. אתה בא לתפילת 18, אתה מרגיש גאווה בלב, הקדוש ברוך הוא יזרוק אותך למטה עם התפילה ביחד. לא, הוא לא צריך כאלה תפילות, הוא לא צריך תפילות של בעל גאווה. ומצד שני, מה אנחנו אומרים מיד אחרי זה? הוא מגביה שפלים עדי מרום. אבל למי שזוכה לענווה, לשפלות, מה זה ענווה בשפלות? לדעת, אני לא יותר טוב מאף אחד. שאדם צריך, לכן היו צדיקים, לפני שהם עמדו בתפילת 18, אז הם היו אומרים לעצמם, אני לא יותר טוב משום אדם. הם ידעו, אם אני רוצה שהתפילה תתקבל, שיפתח לי קצת הלב, זה קודם כל, מגביה שפלים עדי מרום. זה העניין של הענווה. העניין של הענווה זה לא להתגאות על אף אחד. אבל מה זה לא להתגאות? תראה מה, איך אני מתנהג ותראה איך הוא מתנהג. תראה, הוא מרביץ לאנשים, הוא כועס כל היום. נכון? יש לו ניסיון יותר גדול משלך. אולי אם לך היה את הניסיונות שלו, אתה היית כבר הורג אנשים, הוא רק כועס על אנשים. אתה לא יכול לדעת. לכן, זה מה שהרמב"ן כותב באיגרת הידועה, איגרת הרמב"ן. אומר, וגם אם אתה רואה שבן אדם לא מתנהג פחות טוב ממך, תחזיק את עצמך כרשע לידו, או על כל פנים פחות ממנו. מדוע? יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אתה לא כזה יצרה. זה החכם מלמד אותנו. לכן הוא נקרא חכם. שהוא מלמד אותנו את החוכמה האמיתית של מציאות העולם. מה באמת תפקידנו בעולם הזה? לא לטעות. אם אדם לא יודע מתורה ואמונה,
זה הוא לגמרי בחושך. אז הוא אדם שלא לא, רחוק מתורה ומאמונה בקדוש ברוך הוא, ודאי שהוא לגמרי בחושך. אבל גם שברוך השם אדם מתחזק ואדם לומד תורה, צריך כל הזמן לדעת, ללמוד את החוכמה מהחכם, מהצדיק האמת שילמד אותנו מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אנחנו נתנו עכשיו רק דוגמה אחת, יש עוד הרבה חלקים, עוד הרבה בחינות בעניין החוכמה. אז זה היסוד הראשון. היסוד הראשון זה שהקדוש ברוך הוא מגלה לצדיק שמנהיג את עם ישראל, שמדריך את עם ישראל, הוא מגלה לצדיק את רצונותיו, והצדיק מגלה לנו את רצונותיו של הקדוש ברוך הוא. זה דרך בריאת העולם, הדבר הזה. שתמיד יש, בכל דור ודור יש צדיק אחד, שהקדוש ברוך הוא מגלה לו את האמת, והוא בא וגם מגלה לנו את הדבר הזה. מישהו שאל פעם שאלה, תודה רבה. מישהו שאל שאלה, הקדוש ברוך הוא כל יכול, אז שיגלה את זה לכל אחד, למה דווקא לצדיק? אז יש בזה, זו שאלה לא פשוטה, התשובה עליה היא מאוד מאוד עמוקה. אבל צריך לדעת כלל גדול. הקדוש ברוך הוא עשה סדר בהנהגת העולם. ואחד הסדרים היסודיים ביותר בהנהגת העולם, שהקדוש ברוך הוא מגלה את תורתו, את רצונותיו ואת ההנהגה שלו לצדיק, והצדיק מגלה לנו את זה. והדוגמה לדבר, מתן תורה. בשעת מתן תורה, הקדוש ברוך הוא יוכל להוריד לכל עם ישראל את התורה, שכל אחד יקבל צינור עכשיו, יימשך עליו איזה צינור רוחני, ויכנס לתוך המוח שלו התורה, מה ששייך לו לגלות. אנחנו רואים שזה לא היה כך. הקדוש ברוך הוא התגלה לעם ישראל, אמר את עשרת הדיברות, אחר כך אמר למשה רבנו, בוא תעלה להר סיני, ואני עכשיו אלמד אותך את כל התורה. ואחר כך אתה תרד ואתה תלמד את עם ישראל את התורה. זה יסוד שלמעשה כל הזמן קיים אצלנו. לכן החכם, שזה הצדיק, הוא מלמד אותנו את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת כלל גדול, כל הזמן הדברים מתחדשים. מה הכוונה הדברים מתחדשים? זה לא פעם אחד שהקדוש ברוך הוא הוריד את התורה והכל נסגר ונחתם. זה לא כך. מדוע? בהמשך אנחנו נראה את זה קצת יותר בעומק, אבל היסוד הוא שבכל דור ודור באים נשמות אחרות לגמרי. באים לברר בירורים אחרים לגמרי. אנחנו לא דומים לניסיונות, לקשיים, לדברים שהתמודדו איתם לפני 100 שנה, וגם לא לפני 200 שנה. כל שכן, לפני 500 ועוד יותר. מדוע? כתוב בספרי הקבלה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שיש קומה שלמה לברר ולתקן ולגלות את האמת. ולכל דור ודור יש את התפקיד שלו. לכן אנחנו לא דומים בתפקיד שלנו, בעבודה שלנו, זה לא דומה למה שהיה לפני מאות בשנים. דוגמה לדבר, הרמב״ם, שהיה אחד מגדולי ישראל בכל הדורות, אחד מגדולי החכמים, כתב ספר שנקרא מורה נבוכים. מדוע הרמב״ם כתב את זה? הרמב״ם כתב את זה לעזור לבני הדור שלו, שהתבלבלו, היה להם ניסיונות, היה להם קשיים, הוא כתב את זה. היום בדור שלנו, מי שיקרא את הספר מורה נבוכים, בכלל לא יבין מה הרמב״ם רוצה. למה? כי היצר הרע שהרמב״ם מתמודד איתו בספר מורה נבוכים, בכלל לא שייך בדור שלנו. אין לנו כזה יצר הרע בכלל בדור שלנו. מה היה? בדורו של הרמב״ם, היה להם יצרה של פילוסופיה. הם היו, איזה רעיון בפילוסופיה, היו יכולים לשבת חודשים ושנים ולהתחבט איתו, היו עוזבים את התורה בגלל כל מיני רעיונות וסברות בפילוסופיה. היום מישהו, אתם מכירים מישהו שאכפת לו בכלל מהפילוסופיה? מישהו מתעסק היום עם פילוסופיה? מה רוצים היום? שהארטיק או הגלידה שמגיעה לידיים תהיה יותר טעימה, יותר בטוקה. מי מעניין אותו היום זה? תביא לי גלידה יותר טובה, אני לא אכפת לי כל הפילוסופיה. זה הדור שלנו, אנחנו בהמשך נראה. אנחנו בכלל במקום אחר לגמרי. לכן התורה, הגילוי של התורה, העצות והדת, גם אצל החכם גם צריכים להתחדש. בכל דור ודור הם צריכים להתחדש לפי התפקיד והעבודה של, של הדורות, בכל דור ודור. אז זה בכלליות מושג החכם. לכן, ברגע שאנחנו יודעים את החוכמה האמיתית, יודעים את העצות, מבינים מה רוצים איתנו, האדם יצליח בחייו הרבה יותר לאין שיעור ממה שהוא לא יודע את כל זה. כי זה, הוא הולך בחושך, הוא לא יודע באמת מי נגד מי בעולם הזה. אבל ברגע שאדם יודע את החוכמה האמיתית, יודע את העצות האמיתיות, הרבה יותר קל לו להצליח את ההצלחה האמיתית בחיים. זה היסוד הראשון. נקודה נוספת אומר,
והוא השאיר בנים וציווה את הבנים שלו להשקות אילנות. הוא אמר, אמר להם, מותר לכם לעסוק גם בשאר פרנסות, אבל העיקר זה להשקות אילנות. מה זה, מה, על מה מרמז רבנו אומר בנקודה הזאת להשקות אילנות? אומר רבנו, אילנות, האילן מרמז, יש כמה רמזים מה זה האילן. אחד הרמזים זה, כי האדם עץ השדה. רבנו אומר, אין מים אלא תורה. ואנחנו צריכים לדעת, אחד הדברים החשובים ביותר בחיים שלנו, כמובן, כל אחד לפי יכולתו, לפי הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, לא צריך להיבהל מזה, כל אחד לפי מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו אפשרות, צריך לראות, להשקות אילנות, הכוונה לגלות, לחזק, לעורר את נשמות ישראל בתורה, באמונה ולחזור בתשובה. זה היסוד, התפקיד הכי חשוב של האדם בעולם הזה, מה אני יכול לחזק גם את האחרים. אני צריך לחזק את עצמי, ללמוד בעצמי, ואחר כך לראות מה אני יכול להעיר לאחרים. וזה נקודה מאוד מאוד יסודית, כי רבנו אומר שעיקר הציווי שהחכם השאיר לבניו, שהבניו זה גם תלמידיו של הצדיק, זה לראות עד כמה אפשר לחזק את עם ישראל. אם זה בדעת אמיתית, זה באמונה, ביראת שמיים, זה יסוד מאוד מאוד גדול שרבנו לימד אותנו עד כמה חשוב שאנחנו חברים, מתכנסים חברים ביחד, שניים או יותר, לדבר, זה רבנו קרא לזה שיחת חברים. רבנו תיקן מושג חדש, שנקרא שיחת חברים. לדבר ביחד בענייני אמונה, בענייני יראת שמיים, לברר את העצות. לכן, זה הדבר החשוב ביותר. רבנו אומר, שאר הפרנסות, יש עוד עבודות, ללמוד תורה, להתפלל, להניח תפילין, לתת צדקה, כל הדברים האלה הם חשובים מאוד. אבל רבנו אומר, מה היסוד העיקרי? היסוד העיקרי זה לחשוב גם על אחרים. לדעת שאנחנו לא, אנחנו לא לבד בעולם הזה, אנחנו צריכים גם לחשוב על על האחרים. ואם האדם נמצא במציאות, לפעמים אנחנו נמצאים במציאות שאין מציאות כרגע לחזק מישהו אחר. יש כזה דבר, לא תמיד האדם יכול. אתה לא יכול לחזק, אבל אתה יכול להתפלל. ברגע, להשקות אילנות זה גם תפילה על עם ישראל. ברגע שאדם מתפלל על עם ישראל, גם בזה הוא מועיל מאוד, זה תועלת גדולה מאוד לעם ישראל. אנחנו לא יודעים, התפילה זה נקרא אלמא דאיטקסיא, זה עולם נסתר. מדוע זה נקרא אלמא דאיטקסיא? מכיוון שאנחנו לא רואים את הפעולה, מה פועלת התפילה. אדם עומד, עומד בחדר, עומד בית כנסת, בשדה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, בדרך כלל מרגישים טוב, ברוך השם, זכיתי להתפלל, זכיתי להתבודד, קראתי קצת תהילים, זה נותן הרגשה טובה, הדבר הזה. אבל באמת, ואנחנו בדרך כלל מתפללים כי זה עושה לנו הרגשה טובה, אבל אנחנו באמת לא יודעים, אנחנו לא יודעים מה פועל, עד איכן פועלת התפילה. אדם עומד, אומר דיבור אחד, דיבור אחד קצת יוצא לו מעומק הלב, לפעמים זה קורה, יש סייעתא דשמיא, יוצא דיבור אחד מעומק הלב. באותו רגע אנחנו נראה לעתיד לבוא שבדיבור הזה, משפט אחד שאמרת מעומק הלב, הצלת 1,000 יהודים עכשיו, מכל מיני דברים נוראים מאוד. והתפילה זה בעצם הכוח הכי גדול של עם ישראל, אבל זה באיטקסיה, זה בנסתר, אנחנו לא רואים את זה. אדם שעולה בדרך של תפילה, שמשתדל לכוון בתפילה, בהמשך קצת נדבר על זה יותר, משתדל לכוון בתפילה, משתדל לדבר דיבורים קצת מעומק הלב, לעורר את עצמו, בפרט בדור שלנו, אנחנו לא יודעים ולא משארים עד איכן הדברים מגיעים. צריך לדעת, העבודות האלה הפשוטות, זה ההצלה של עם ישראל. יכול להיות שמכינים, זה לא יכול להיות, זה כך. מכינים את כל המלחמות כנגד עם ישראל. מישהו חושב שהולכים, החמאס, החיזבאללה, האיראנים, הם רגע אחד הם נרדמו? הם לא נרדמו, לרגע אחד הם לא נרדמו. זה, המלאק מתעבר בהם, הם רק, יש להם רק רצון אחד, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. למה הם לא יכולים לעשות את זה? כי עמד יהודי בשדה, התפלל קצת מעומק הלב, אז פתאום הוא מבלבל להם מערכות שלמות, הכל משתנה. לכן יעקב אבינו אומר ליוסף, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. מה זה בחרבי ובקשתי? יונקלוס מתרגם, בצלותי ובאותי, בתפילתי ובבקשתי. כל הכוח שלנו זה הכוח של הדיבורים, זה הכוח של התפילה. ולכן, אדם רואה שבמציאות הוא לא יכול עכשיו כרגע לחזק, אז שידע, אתה יכול לזכות הרבים, יכול להיות שאתה יכול, אתה לא דיברת אף פעם עם שום בן אדם, שום דבר, יום אחד, היום אחד, אחרי 120 שנה, תבוא למעלה ויגידו לך, תשמע, אתה המזכה הרבים הכי גדול. כמו תשמעו, אבל אף פעם לא החזרתי אף בן אדם בתשובה. התפללת על עם ישראל. התפללת על עם ישראל, החזרת אלפים, רבבות בתשובה, רק בתפילות שלך. ואתה בכלל לא יודע את זה.
ואתה מתפלל פה, יש איזה יהודי בקולומביה, פתאום הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, איך זה הלך? התפילה שלך הלכה והתעברה בו, נרז בו עירור של תשובה. לכן התפילה הזו נקרא אלמא דאיטקסיא. יש, שמעתי לפני זמן שיעור מהרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, הוא הביא דבר נורא. אומר, הוא כתוב בגמרא שהיה זמן, שזה היה בזמן חורבן בית המקדש השני, חכמי התנאים החליטו לחדש עוד ברכה בתפילת 18. זה חידשו. באמת, איך אנחנו קוראים לתפילת עמידה? תפילת 18, נכון? כולם יודעים. בכל הספרים, הכל כתוב תפילת 18. לכאורה, קושייה. תספרו כמה ברכות יש בתפילת 18. כמה יש? 19 יש. אז למה קוראים לזה תפילת 18? כי באמת, כשאנשי כנסת גדולה תקנו את זה, זה היה 18 ברכות. בחורבן בית המקדש השני הוסיפו עוד תפילה, עוד ברכה. לכן יש 19. וזה למינים ולמלשינים אל תהי תקווה. היה סיבה רוחנית שהחכמים ראו שחייבים לתקן. שאלו, מי יכול לתקן? מי ראוי לתקן את הברכה הזאת? היה איזה צדיק, קראו לו שמואל הקטן. למה שמואל הקטן קראו לו? כי הוא החזיק את עצמו שהוא הכי קטן בדור. הוא היה ענב הכי גדול, הוא תיקן את הלמינים ולמלשינים. אומרת הגמרא, הגמרא מספרת שזה, שכחו את זה ולא ידעו איך להחזיר את זה, ושמואל הקטן הגיע להשגות גדולות עד שהוא תיקן את זה. לכאורה, מי לא יכול לחבר? מה הבעיה? צריך לחבר כמה מילים למינים ולמשנים התקווה? כל תלמיד חכם בדור שלנו היה אומר, תן לי רבע שעה, אני מחבר לך ברכה. בגמרא כתוב, עד שבחרו בשמואל הקטן, והוא פעל פעולות רוחניות כל כך גדולות. מה הבעיה כל כך לתקן עוד ברכה בתפילת 18? את השאלה הזאת שמעתי את הרב עובדיה שואל את זה. הרב עובדיה יוסף שואל את השאלה הזאת. הוא הביא בשם ספר פרקי רבי ישמעאל, רבי ישמעאל כהן גדול, כתב ספר, זה נקרא פרקי חלות. אומר שם דבר נורא. אומר, בפרקי חלות הוא אומר, על כל ברכה בתפילת 18 יש 1,000 מלאכים אחרים, לכל ברכה יש 1,000 מלאכים אחרים, שממונים על הברכה הזאת, להעלות אותה למקומה למעלה. אמר עובדיה, הוא הביא את הפרקי חלות, הוא אמר קצת בחיוך, הוא אמר, זה לא עניין של לתקן את המילים של הזה. איך מתקנים ברכה כזאת, שמביאים עכשיו 1,000 מלאכים, שיעלו את הברכה הזאת. זה היה הבעיה של לתקן עוד ברכה. זה למצוא את 1,000 מלאכים, או לברוא 1,000 מלאכים, שיבואו ויקחו את הברכה הזאת. אז כתוב בפרקי רבי ישמעאל, בפרקי חלות של רבי ישמעאל, כתוב דבר נורא מאוד. כל תפילת 18, אדם עומד בתפילת 18, כל ברכה שאדם אומר, יש 1,000 מלאכים שמעלים את זה למעלה. מישהו פעם ראה את המלאכים האלה? 1,000 זה לא בעת. זה צריך לדעת, עכשיו אומרים ברכה, יורדים 1,000 מלאכים לוקחים את הברכה הזאת. מישהו ראה, אם מישהו יבוא ויגיד שהוא רק שני מלאכים, מה יגידו לו? ובזה, יש אשפוז, יש אשפוז יום, אפשר לעזור לך בתרופות קלות. אל תיבהל, יש תרופות היום קלות. וכן הלאה. הפרקי חלות אומר, 1,000 מלאכים על כל ברכה. אנחנו צריכים להתחזק באמונה שזה ממש כך, שזה באמת כך. ודאי שאם זה כתוב, רבי ישמעאל, וכתב את זה, ודאי שזה כך הדבר. אין ספק שזה האמת, הדבר הזה. אז כל תפילת 18, 19,000 מלאכים העלו את התפילה של האדם למעלה. הכתוב בפרקי חלות, כל יהודי שמתפלל, יש לו 19,000 מלאכים שמעלים אותו. אבל כמה שיותר מכוון, מה הוא עושה? הוא נותן למלאכים יותר כוח. אם הוא ככה בא לתפילה, לא אכפת לו מהתפילה, עכשיו הוא חושב על כל מיני דברים אחרים, לא שהם לא יבואו, הם יבואו. אבל תנאים, לא יהיה להם כוח, זה מלאכים מסכנים, לא נתנו להם כוח. יבואו כאלה חלשים, בקושי יכולים, עד שהם תופסים את זה, מילים כאלה כבדות, כבד להם. כל מלאך רוצה לתת לשני את המילים, מרוב הכובד, עד שהם עולים למעלה, יכול לקחת דור שלם. אבל אם אדם עומד ומשתדל לכוון בתפילה, הכוונה, בפרט התעוררות הלב, בפרט שהאדם רוצה, ככה רשש כותב, זה הרצון והכוונה והתעוררות הלב. מה הוא עושה? הוא נותן למלאכים, הוא עושה את המלאכים עם כוח. הם תופסים את הברכה הזאת, מיד מעלים את זה לכיסא הכבוד. כשאדם זוכה להתפלל 18 עם קצת התעוררות הלב, הוא צריך לדעת, עכשיו זה היה לפני הקדוש ברוך הוא. אתה לא יודע מה זה פעל. זה תפילת 18:1, רבנו אומר, תפילת 18:1, קצת בכוונה, לא הרבה בכוונה, קצת בכוונה, יכולה להפוך את כל העולם. למה אמרנו קצת ולא הרבה? כי רבנו אומר,
יש דיבור שאם אדם יזכה להתפלל את כל תפילת 18, בלי שום מחשבה זרה, הוא באותו רגע מביא את הגאולה. זה כל מה שרוצים איתנו, תפילת 18 אחת. זה דבר נורא הדבר הזה. אז זה מה שהבן אומר, להשקות את האילנות, להשקות זה מים, אין מים אלא תורה, וגם תפילה, שיפחי ליבך כמים, נוכח פני השם. וזה צריך מאוד מאוד, אנחנו צריכים מאוד לחזק את עצמנו, בנקודה הזאת, מה פועלת ועד איכן פועלת, כל דיבור ודיבור שאנחנו מדברים לפני הקדוש ברוך הוא. ובפרט בדור שלנו. הרי היום שאנחנו באים לתפילה, להתבודדות, קוראים תהילים, המחשבות שלנו, השם יעזור לנו. את כל העולם אנחנו עוברים בתפילת 18-1. זה אדם נוסע לאודו ולארגנטינה, דאג, סידר את כל החשבונות בבנק, הכל זה בתפילת 18-1. למה יהודי הוא מאוד מסודר? כי יש לו 3 תפילות ביום, הוא מסדר את כל היום, את כל החיים הוא מסדר בתפילת 18. זה המלחמה על ההתעוררות הלב ועל הכוונה היא מאוד מאוד גדולה. יש מלחמה מאוד גדולה. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, הלכות תפילת מנחה, הלכה זין, כותב שם, בגלל גודל ההסתרה שיש בדורות האלה, במציאות שלנו, אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ואפילו תפילה שבאה בקטנות דקטנות, מה זה קטנות דקטנות? הוא מסביר, שהאדם מפוזר, מבולבל בדעתו, בקושי יודע מה הוא מדבר, אדם בא להתבודדות, הוא אומר כמה משפטים, דקה אחרי זה, תשאל אותו מה דיברת, הוא כבר לא זוכר מה הוא דיבר, מרוב הבלבול שעובר אלינו, אנחנו כבר לא זוכרים מה קורה איתנו. זה נקרא תפילה שבאה בקטנות דקטנות. אומר רבי נתן דבר נורא מאוד, אומר, כל הגאולה של עם ישראל תלויה בתפילה הזאת בקטנות דקטנות. עד איכן הדברים פועלים, זה נסתר מאוד מאיתנו, לכן התפילה נקראת אלמא דאיטקסיא, שאנחנו לא רואים ולא מבינים, וזה קשה לנו להאמין, יכול להיות שאני, המבולבל הזה, שבקושי אני יודע, לא תמיד אני זוכר איך קוראים לי, אתה רוצה להגיד לי שהתפילה שלי עכשיו משנה עולמות? התשובה היא כן. זה אומר רבי נתן, שהסוד הוא שתפילה שבאה בקטנות דקטנות, הדיבורים האלה, הם אלה שמביאים את הגאולה. אפשר לראות את זה, אנחנו לא אומרים את זה מעצמנו. זה רבי נתן כתב את זה. ונזכיר גם, לפני כמה שבועות הזכרנו, אור החיים הקדוש בפרשת קורח, שאומר, אור החיים הקדוש אומר, דבר כל כך נורא ונפלא בדבר, בפרשת קורח. אמרנו, כך שמעתי פעם, שהיו צדיקים שהיו כל יומיים שלושה אומרים את האור החיים הקדוש הזה. אור החיים הקדוש אומר שם בפרשת קורח, אומר, מהו רום חשקו של הקדוש ברוך הוא? רום חשקו זה לשון של האור החיים הקדוש. הדבר שהכי הכי הרבה חושק בו הקדוש ברוך הוא. מהשיר והשבח אשר הבאים מהנשמות אשר בבשר המה. מאיתנו, שאנחנו מתוך המניעות, כך אומר שמה, והגוף והבשר מונע את האדם מלהכיר את השם, ואנחנו מתעצמים באהבתו, על אין חשק ורצון ואהבה לקדוש ברוך הוא יותר מההתאמצות הזאת שלנו מתוך המקום הזה. הוא אומר, וזה יותר גדול, אור החיים הקדוש אומר את זה, לא אנחנו אומרים את זה. ככה אומר, שמה, זה יותר חשוב וגדול ואהוב אצל הקדוש ברוך הוא מתפילת הצדיקים בגן עדן. איזה דבר נורא זה, מה שאור החיים הקדוש אומר. מדוע? מדוע זה כל כך נחשב ונחשק, ככה זה לשון של אור החיים הקדוש, נחשק אצל הקדוש ברוך הוא, תפילה שבאה מפה, אומר אור החיים הקדוש, בגלל שזה בא מתוך ניסיון ומתוך הסתרה ומתוך קושי כל כך גדול. לכן זה מעורר אצל הקדוש ברוך הוא בעצם את השמחה ואת האהבה והחשק הכי גדול ביותר, דווקא לבחינות האלה שבאים מפה. אז כל זה, שאנחנו יודעים את כל הדבר הזה, אילו היינו מאמינים בזה וחיים את זה ויודעים את זה, באמת היינו יכולים כבר להביא את הגאולה. מה היצרה? יש לו תורות שלמות. יש ליקוטי מוהר"ן, כתוב שכל ספר שירד לעולם ירד כנגדו ספר של הסמך מם. יש ליקוטי מוהר"ן, יש ליקוטי סמך מם. מה כתוב בליקוטי סמך מם? למה לך להתעמת בתפילה? תראה איך אתה נראה. מה, אתה חושב שמישהו רוצה את התפילה שלך? אתה כזה בן אדם מבולבל, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא בכלל לחפץ בך? זה תורות מליקוטי סמך מם. אז הבנו בא לגלות לנו, זה החכם שמגלה לנו את דרכי האמת. דרכי האמת זה שהמעט שבמעט, שאדם עושה בדור הזה, עד איכן זה פועל. אולי בתור זה נגיד סיפור ששמעתי לפני כמה שבועות, הילדים,
הילדים שלי שמעו דיסק, סיפור לילדים, סיפור לילדים, זה גם סיפור לגדולים. סיפור ידוע, הסיפור ידוע, רק היה שם הפרט שהתחדש לי בסיפור הזה. הסיפור הזה נקרא יוסלה קמצן קדוש. היה, זה סיפור היסטורי אמיתי, היה בפולין, הייתה עיר קרקוב, יש עדיין, אבל שם היה קהילה יהודית מאוד מאוד גדולה. היו שם צדיקים קדושים, מגדולי הצדיקים של אירופה היו בקרקוב. וגם השנים זכינו להיות בבית החיים שם. אז שם זה דבר נורא בית החיים. שם בית החיים זה כאילו לבית העלמין, בית הקברות. אבל שם זה בבית בית החיים. שם שנכנסים לשם מרגישים בית החיים. שם קבורים ביחד הרמה, השח, המגלי עמוקות, הבח, התוספות יום טוב. זה כולם ביחד במקום קטן. אתה מרגיש שם קודש הקודשים במקום הזה. אז בקרקוב היה חי יהודי שכל אנשי העיר היו שונאים אותו בשנאה עצומה. למה? הוא היה אדם מאוד עשיר, היה לו הרבה ממון, לא היה מוכן לתת כל ימי חייו שקל אחד לצדקה. לא היה מוכן. כמה שניסו לשכנע אותו ובאו ודיברו איתו, לא היה מוכן לתת שקל אחד לצדקה. הגיע היומו, כמו כל אדם, הגיע היומו, נפטר מן העולם, הייתה שאלה לאנשי העיר האם בכלל לקבור אותו. רצו בכלל להשאיר אותו, ככה, לא לקבור אותו. הרב פסק, הרב של הקרקוב, פסק, זה מצווה, אנחנו מחויבים במצווה. אבל מה שנעשה את זה, אבל בדרך הכי, של הביזיון הכי גדול. עשו לו קבורה בביזיון מאוד גדול. אחרי יומיים, שלושה, קצת יותר, פתאום שערה גדולה בכל העיר. מסתבר, יוסלה הקמצן, מה הוא עשה? כל ימי חייו החזיק את כל עניי קרקוב. אבל הוא עשה את זה בצורה כזאת שאף אחד לא ידע. בחיצוניות הוא הקמצן הכי גדול, והיה נתן לכל המזונות, לקצב, לחנווני, לכל מי שעסק, היה נותן להם כספים שהם ייתנו את המזונות. היו באים אנשים עניים לקצב, היו מקבלים זה, בשר בחינם. כל ימי חייו הוא עסק בזה. לא רק זה, היה בלילה, היה מכניס כספים לאנשים מתחת לדלת. היו באים לבקש ממנו שקל, שקל אחד אולי הוא מוכן לתת. אז ששמעו את זה, שהבינו את זה, אנשי קרקוב, איך הם הבינו את זה? נפטר יוסלה, באו לקצב. הם לא, הם, העולם כמנהגו נוהג, באים לקצב, הקצב אומר, רגע, מחילה, אני לא נותן יותר בשר, למה? מי שנתן, לא נותן יותר. מי נתן? יוסלה נתן. הוא היה משביע אותם, היה משביע אותם שלא, אומר להם, אני משביע אותך בשבועה חמורה, אתם לא מגלים שום דבר. אז הם נשבעו, לא יכולים לגלות שום דבר. אבל אחרי פטירתו, כבר לא הייתה ברירה, פתאום מתגלה. כל הכספים שהיו מגיעים מתחת לדלת באמצע הלילה, מי שהחזיק אותנו, כל השנים, זה יוסלה. אנשי קרקוב נבהלו. הם אמרו, אוי לנו, מה שעשינו? קברנו אותו בכזה ביזיון, לא שום הספץ', כלום לא רצו לעשות בשבילו. עכשיו, כזה צדיק יסוד עולם היה איתנו, המקפידים עלינו בשמיים. הרב של קרקוב גזר יום תענית ויום של סליחות. והם פחדו, עשו את זה. בלילה, בא יוסלה לרב של קרקוב, אמר לו, רבי ומורי, תנוח דעתך, אין עליכם שום הקפדה, שום הקפדה אין לכם בשמיים. אמר לו, אבל לא דאגנו לכבודך, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא קיים, רצון יראב יעשה. כך רציתי, כל כך ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אז הוא קיים, אתם לא אשמים בשום דבר, לא הייתם אמורים לדעת משום דבר, לכן אין לכם מה לדאוג, הכל בסדר. זה, עד כאן זה סיפור ידוע. עכשיו, יש פה עוד פרט. הרב של קרקוב ראה את רצון, יוסלה מאיר פנים, לא כועס, לא מקפיד. אמר לו, תגיד, תספר לי, רבי יוסלה, אני קורא בזיהו אותך, תספר לי, מה קורה למעלה? בא, מדבר איתו, אז הוא אמר, אולי קצת נשמע מה חדשות מגן עדן. אמר לו, יוסלה אמר לו, אני אגיד לך, הוא שאל אותו, איפה מקומך? אמר לו, אני עם האבות הקדושים והצדיקים הכי גדולים בגן עדן. אז אמר לו, יוסלה, איך זה שם? איך להיות שם? אז הוא אמר לו, תראה, האדם בעולם הזה לא יכול להבין את המהות הרוחנית והתענוגים הרוחניים של גן עדן. זה הסתרה שאי אפשר, אי אפשר להבין את זה. אני אגיד לך, אין לשאר את גודל התענוג של גן עדן. אבל, זה התוספת. אבל אמר לו, יוסלה אמר לו, אבל אני אגיד לך דבר אחד. באמת, זה תענוגים אינסופיים. אבל כל יום חמישי, באמצע הלילה, אתה יודע, אני מרגיש, חסר לי משהו. מה חסר לך? אומר, חסר לי ללכת ולתת להכניס את הכסף מתחת לדלתות של העניים. זה כבר אין לנו פה.
יש לנו את התענוגים הכי גדולים. אבל לעשות מצווה של חסד, זה כבר אין לנו את זה בגן עדן. אז זה יסוד, זה יסוד מאוד גדול, הדבר הזה. שאנחנו בעולם הזה עובר עלינו קשיים והתמודדויות, ואנחנו נמצאים בתוך כל המעשה הזה, תוך כל המציאות. לעתיד לבוא, יראו לנו מה, איזה זכות ואיזה פעולה פעלנו בכל התעוררות, בכל מעשה, אז אנחנו על זה נצטער. על זה שזה, בעזרת השם כל עם ישראל יהיו בגן עדן, הכל יהיה טוב, הכל יהיה... אבל את מה שאנחנו יכולים לעשות בעולם הזה, גם לא נוכל לעשות את זה שם למעלה. את ההתעוררות הזאת. זה, לכן הגאון מווילנה, לפני פטירתו, בכה, שאלו אותו תלמידיו, רבנו, על מה אתה בוכה? אתה בוודאי הולך למקום מאוד מאוד טוב. הוא אמר, אני יודע, אני לא דואג על זה. אני מצטער, אני בוכה על זה, שעוד מעט אני לא יכול להתעטף בתלית. עוד מעט אני לא יכול להניח תפילין. לשם למעלה כבר אין. שם כבר אין תפילין ואין תלית. יש אורות, יש שכר, יש אין סוף תענוגים. אבל הזכות הזאת של לקיים עוד מצווה בעולם הזה, כמו שאנחנו עושים בהסתרה ובצער ובצמצום וכל הקשיים, זה למעלה אין. לכן, שאדם הוא זוכה לראות את האמת, הוא רואה מה פועל כל מעשה ומעשה בעולם הזה. אז זה מה שהוא אומר להם, מותר לכם לעסוק בפרנסות, בכל מיני דברים טובים, אבל העיקר זה לראות איך לעזור לעם ישראל, איך לקרב את עם ישראל, תקרבו את עצמכם, כך רבנו אומר, קרבו כל אחד ואחד, תקרבו את עצמכם לאמונה, לצדיק, אבל תראו גם איך לעורר את האחרים. והניח בנים, בנים כתלמידים, ככה הגמרא אומרת, בנים כתלמידים, כל התלמידים של הצדיק נקראים גם הבנים שלו. מדוע? כי כמו שאבא מלמד את הבן, ככה הצדיק מלמד אותנו. והניח בנים, ואחד הבנים היה הבן שלו אינו יכול ללכת, והיה יכול לעמוד, רק שאינו יכול ללכת. וזה נקרא הבן החיגר. מה הבן הוא מתכוון במושג הזה שנקרא הבן החיגר? הדבריו של הבן הוא פה מאוד מאוד עמוקים. מאוד עמוקים במושג הזה שנקרא הבן החיגר. ידוע, יש מושג שכבר חז"ל מזכירים אותו, שהדור האחרון נקרא עקבת עדי משיחה. העקבת עדי משיחה, מה זה העקבת עדי משיחה? נקרא על שם העקביים. הדור של המשיח נקרא על שם העקביים. למה הוא דווקא נקרא, למה בחרו חז"ל לקרוא לדור האחרון על שם העקביים? מה העניין של העקב? ובאמת, בתורת הסוד נאמרו על זה הרבה פירושים. אבל נסתדל לראות את זה קצת יותר בפשטות, בהבנה שלנו. יש מושג שהזוהר הקדוש מזכיר אותו הרבה פעמים ונקרא תיקון הרגלין. תיקון הרגלין זה מושג רוחני של עבודה רוחנית ותיקון שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה. כל אדם תמיד יש לו תיקון הרגלין, אבל יש אנשים שיש להם יותר תיקון הרגלין בעבודה בבחינה הזאת. בכלליות הדורות חז"ל אומרים, מלמדים אותנו שהדורות יורדים. מה הכוונה? מה זה נקרא שהדורות יורדים? זה לא לשון גנאי להגיד שאנחנו פחות חשובים או פחותים, אלא חז"ל גילו לנו במושג הזה של ירידת הדורות, חז"ל לימדו אותנו דבר רוחני מאוד מאוד עמוק. הם לימדו אותנו על סדר העבודה של כל הדורות. הסדר של העבודה זה נקרא מהראש עד לרגליים. היו דורות שעבדו כנגד הראש, היו דורות שעבדו כנגד החזה, כנגד הגוף, והיו דורות שעובדים כנגד הרגלים. ככל שמתקרב זמן הגאולה, אנחנו יורדים לעבודת הרגלים, עד שאנחנו מגיעים לעבודת העקביים. זה נקרא תיקון הרגלים. עיקר הדורות שצריכים לעסוק בתיקון הרגלים זה הדורות שלנו. אנחנו בעצמנו בעיקר עוסקים בעבודה הזאת שנקרא תיקון הרגלים. לכן רבנו כתב, סיפר את הסיפור הזה לנו, שנדע מי זה הבן החיגר. הבן החיגר זה אנחנו בעצמנו, זה הדורות שלנו שנקראים חיגרים, מהבחינה הזאת שהרגלים שלנו לא מתוקנות, ועבודתנו זה לעסוק בתיקון הרגלים. כל המושג הזה שדיברנו, צריך לדעת, זה לשון של הזוהר הקדוש, של שאר המקובלים, שמגדירים את המושג הזה בתור עבודתנו, בתור מושג של תיקון הרגלים. אבל זה לשון, זה לשון משל. זה לא כפשוטו שאנחנו היום צריכים לעסוק בטיפול ברגליים, אלא הם מתכוונים, יש דבר רוחני שנקרא תיקון הרגלין, ועיקר עבודתנו זה לעסוק בתיקון הרגלין.
עכשיו קצת נפתח קצת את המושג הזה, מה הכוונה לעסוק בתיקון הרגלים. רבנו ארי כותב בספר עץ חיים, אומר, קומת האדם, האדם מהראש עד הרגליים. בכלליות יש שסה גידים, רמח איברים, הרבה חלקים יש בתוך האדם, אבל בכלליות האדם, גוף האדם מתחלק לשלושה חלקים. ראש, גוף, גוף זה נקרא החזה, אזור החזה, עד הבטן, והרגליים. זה בכלליות מחולק, ראש, הגוף והרגליים. מסביר רבנו ארי הקדוש שהשלושה חלקים האלה הם כנגד שלושה מדרגות כלליות של העבודה שלנו והתפקיד שלנו בעולם הזה. והשלוש הדברים, השלושה עבודות נקראים עבודת הנפש, עבודת הרוח ועבודת הנשמה. נפש, רוח ונשמה. הנשמה זה כנגד הראש, הרוח זה כנגד החזה, הלב, והנפש זה כנגד, כנגד הרגלים. עבודת הדורות שלנו, עיקרה זה בעבודת הנפש. מה הכוונה, מה ההבדל בין עבודת הנפש, בין עבודת הרוח ובין עבודת הנשמה? עבודה, יש זה שלוש בחינות. לכל אדם יש את השלוש בחינות האלה. אבל בדורות שלנו, עיקר עבודתנו זה, עיקר התיקון שלנו, זה בבחינה של עבודת הנפש. נסביר קצת מה ההבדל בין נשמה, רוח ונפש. זה שלוש בחינות שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, מאיר בנו את השלוש בחינות האלה, וכל השלוש בחינות האלה גם מתגלות בתוך האדם. כנגד הנשמה זה עולם המחשבה. אז תיקון הנשמה זה נקרא תיקון עולם המחשבה. בפשטות, זה לא רק, אבל בפשטות קודם כל זה לימוד התורה. מדוע? כשאדם לומד תורה, אז הוא לומד איך לחשוב נכון, איך להסתכל על הדברים נכון. זה יסוד כללי בתיקון הנשמה. כנגד הרוח, עיקר תיקון הרוח זה תיקון הלב. ואילו תיקון הנפש זה נקרא החלקים היותר נמוכים שבמציאות שלנו. שהם, מהם החלקים היותר נמוכים במציאות שלנו? בעיקר זה עולם הרגש ועולם התאוות. יש לנו מצד אחד, יש לנו רצונות להגיע מעלה מעלה, להתפשט מן העולם הזה, להיות כמלאכים. אדם, יש לכל אדם יש את הרצון הזה. זה חלק אחד, זה כנגד הנשמה. כנגד הרוח והנשמה ביחד, זה עולם השכל. אבל יש גם עולם הרגש. באדם יש עולם שלם שנקרא עולם הרגש, וקרוב אליו, שכן קרוב אליו, לעולם הרגש זה עולם התאוות. עיקר תיקון הנפש, עבודת הנפש, שזה נקרא תיקון הרגלין, זה העבודה של עולם הרגש ועולם העולם התאווה שלנו. לכן, הקדוש ברוך הוא מוריד אותנו למציאות שיש לנו הרבה הרבה ניסיונות, קשיים והתמודדויות, גם עם תאוות חזקות מאוד של העולם הזה, כי זה חלק מתיקון הנפש, הרגלין, וגם לתיקון גדול מאוד בעולם הרגש שלנו. הרגשות שלנו, בדור שלנו, זה דבר מאוד לא פשוט. האדם עובר עליו גלים סוערים של עליות רגשיות, ירידות רגשיות. יום אחד הוא בשיא ההרגשה והחיות והשמחה והאהבה, והוא הולך ומחפר אבון, למחרת הוא בשיא החושך בלב שלו, בעולם הרגש שלו. מדוע? מכיוון שעיקר בכלליות להבין מהו עיקר תיקון הרגלין, זה תיקון העולם הרגש שלנו ותיקון עולם התאוות שלנו. מה זה התיקון הזה? בוא נתבונן קצת. עולם, להבין מה זה תיקון התאוות, זה קל להבין את זה. היצר משגע אותנו מעלות השחר עד חצות הלילה, נותן לנו, ברוך השם, נותן לנו איזה קצת זמן לישון. כל אחד, לא, ברוך השם, לא כל יום, אבל יש ימים שמעלות השחר עד חצות הלילה, הוא לא מפסיק להכניס בנו מחשבות של תאוות של העולם הזה. האם זה תאוות אכילה, תאוות ממון, התאווה הידועה, משגע אותנו, יום ולילה, משגע אותנו, היצר הרע. זה תיקון התאוות. כנגד זה, יש עצות, צריך להילחם כנגד הדבר הזה. צריך לדעת, זה לא שאנחנו אשמים בזה שיש לנו תאוות גדולות. הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו לעולם, לדור כזה של תאוות גדולות. מה אנחנו יכולים לעשות? זה אם הקדוש ברוך הוא הוריד אינטרנט לעולם, אנחנו אשמים בזה שהוא גילה כזה, שכל כזה, לגלות אינטרנט בעולם. פעם אדם היה רוצה לראות תמונה לא צנועה, היה צריך לעבוד, למסור את הנפש על זה. היום הוא קונה איזה אייפון ב-400 שקל, אם רוצה שיהיה את הצילומים הכי הכי טובים בעולם, אז הוא ישלם עוד כמה מאות שקלים. מה אומרים לו? אומרים לו, תשמע, אנחנו אפילו, היצרה, סמך מהם, אומר לו, אפילו להתאמץ ללחוץ על כפתורים אני לא רוצה. אני רוצה שיהיה לך את כל הגישה
לגלוש לכל ההיכלות של הטומאה בקלות. רק תיגע. תראה, עוד הדור הבא של האייפונים זה כבר יהיה לדבר. ידברו איתם, וכל אחד יגיד, אני רוצה היכל טומאה X, וכבר הוא יראה את זה על המסך. זה נקרא גלישה מהירה, לגלוש מהר לתוך ההיכלות של הטומאה. היום זה עוד, אנחנו כבר בדור הישן, אז עוד צריך לגוע במסך. נוגעים שלוש נגיעות במסך, תוך שלוש שניות אתה כבר בכל היכלות הטומאה. זה, בפרשת שבוע של השבת, ראינו שכל המלחמה של עמלק זה באינטרנט. האינטרנט כתוב בתורה. זה אמנם, זה, לעולם זה ירד עכשיו, אבל בתורה זה כבר כתוב לפני אלפי שנים. כתוב בפרשת חוקה של שבת האחרונה, כתוב, ויבוא ישראל דרך האתרים, וישמע כנעני מלך ערד, כי בא ישראל דרך האתרים, ויצא לקראתו למלחמה, וישב ממנו שבי. רש"י אומר, מי זה הכנעני מלך ערד? רש"י אומר, זה עמלק, בא מחופש. מה, מתי עמלק בא? הוא שומע שישראל נכנסו לאתרים, אז ישר הוא יוצא לקראתו למלחמה. וישב איתנו שבי. תופס אותנו שבויים אצלו דרך האתרים. האינטרנט זה כתוב בתורה. אבל מה אנחנו יכולים לעשות? לפני 17 שנה, הקדוש ברוך הוא הוריד את הקליפה הזאת אל העולם, משגעת את כל העולם, מבלבלת, אבל למעשה, אם נתבונן, אנחנו נראה שזה שינה את כל פני המציאות. האינטרנט שינה את הכל. היום זה, פעם אנשים בכלל היו מדברים אחד עם השני, היום זה הכל זה דרך מסכים מדברים אחד עם השני. זה חברים, מה זה חברים טובים? זה שהכל זה רק דרך הזה. אז סיפרנו פעם, סיפור אמיתי, לפני קצת יותר משנתיים, זה יש לנו ידיד טוב גר בירושלים ולשנינו יש חבר טוב בארצות הברית והוא שניהם כל היום רק מדברים בפלאפונים בדרך כל התקשורת הסוללרית כל היום מדברים אחד עם השני חברים טובים לפני קצת יותר משנתיים היהודים מארצות הברית בא לארץ הם ישבו מתחת לבית שלי יש שם מרפסת הם ישבו במרפסת הזאת הם ראו כל כך שמחו לא ראו אחד את השני ואני ראיתי את זה בעיניים שלי מה הם עשו כל אחד ישב עם האייפון, וכל אחד דיבר עכשיו עם כל העולם, אבל לא דיברו אחד עם השני. עד שבסוף, זה שגר בירושלים, אמר לחבר, הוא אמר, טוב, אני רוצה לדבר איתך, אני הולך הביתה, אני אתקשר אליך. היום כבר אי אפשר לדבר אחד עם השני, הכל מדברים דרך האייפונים, איבדו את הקשר הישיר, זה הכל צריך, הכל דרך סוללרי צריך להגיע. אז זה הוריד אותנו למציאות, למלחמה מאוד מאוד חזקה בעניין של התאוות. אבל זה, בפשטות, זה ידוע. אבל נתבונן שזה לא רק זה. התיקון הרגלין זה כולל תיקון עולם הרגש. וזה יותר קשה מתיקון עולם התאוות. אז זה פחות מוכר וידוע, אבל באמת זה יותר קשה. מה זה תיקון עולם הרגש? ברגשות שלנו יש שני צדדים. הרי הרגש זה בלב. לכן יש חלק ימני וחלק שמאלי. ללמד אותנו, בעולם הרגש שלנו יש חלקים, יש בחינות מאוד מאוד חיוביות. יש רגשות שזה הכל קודש, אפילו קודש הקודשים הרגשות האלה. אבל מה היצר? כל הזמן מכניס לנו לתוך הלב רגשות שליליים. ומכניס אותנו למערבולות כאלה, מערבולות רגשיות כאלה, שברגע שאנחנו, אם אנחנו לא יודעים להיזהר מזה, ולא יודעים את המערכה הזאת, כמה אנשים הוא יפיל בגלל הנקודה הזאת. מה הוא עושה? מערבולת רגשית באדם. דוגמה לדבר. אחד הדברים שקרובים מאוד לליבו של האדם, ככה זה בריאת העולם, זה בני משפחתו. זה הדבר הכי טבעי וגם נכון שזה ככה יהיה. בני המשפחה של האדם. שמעתי את זה מאחד הצדיקים, הרב חררי, זכר צדיק לברכה, שאמר את זה לידידים שלי לפני כמה זמן, לפני כמה שנים. היצר הרע רואה שאדם מתחזק. אדם מתחזק, ברוך השם, הוא מנסה למנוע אותו, לא שומע לו. אדם עקשן יכול להתגבר על היצר הרע, לא שומע אותו. אמר הרב חררי למשפחה של ידידים שלי, הייתה להם איזה בעיה עם אחד הילדים שקרה לו הרבה דברים לא טובים וכן הלאה וכן הלאה. הם היו בדיכאון גדול מאוד, הם הלכו לרב חררי, אמר להם ככה, אמר אתם חושבים שהיצר הרע רוצה את הילד? לא, זה לא, לא, המטרה זה לא הילד, אתם זה המטרה, הוא רוצה אתכם, מה הוא עשה? הוריד את הילד לאן שהוריד, העביר אותו מה שהעביר אותו. ההורים, באופן טבעי, אוהבים את הילד שלהם. זה הטבע של העולם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, ברוך השם, שנאהב את הילדים שלנו. עשה בעיה בילד, ההורים נכנסו לתסבוכת רגשית. התחילו להרגיש עצבות וצער וכאב גדול מאוד, מרירות מאוד גדולה.
כמה מסרנו את הנפש, למה זה קרה לנו, וכן הלאה. כל הבלבול הרגשי הזה, מה קרה? כל הבלבול הרגשי הזה הפיל את ההורים, אם הם לא היו, ברור השם, הם זכו ללכת, לשמוע דעת תורה, עצות של צדיקים. אם לא, היצר רק בהרגשות האלה, בסבך, במערבולת הרגשית הזאת שהוא הביא אותם, היה יכול להוריד אותם ממש לשול תחתיות ממש. רק בנקודה הזאת. היצר לוקח מציאות מסוימת, וצריך לדעת שהבמאי הכי הכי גדול בעולם, מבריאת העולם ועד הגאולה, לא רק חסיד ברסלב, הוא גם במאי, הבמאי הכי גדול בעולם זה היצר. הוא עושה סרט לאדם. הוא אומר לו, אתה רואה, הנה, בוא תסתכל את הסרט. מה הסרט? זה הסרט של החיים שלך. עכשיו תראה, או שאתה כישלון הכי גדול שיש, ואם האדם לא מרגיש הוא הכישלון הכי גדול, הוא מתחיל להראות לו, תראה, המשפחה שלך, הילדים שלך, ההורים שלך, החברים שלך, מתחיל להראות לאדם, לצייר לאדם, כאלה מציאויות רגשיות, והכל זה הוא פועל עליו, הוא יודע, הוא מכיר טוב אותה, איך אנחנו בנויים, מתחיל לצייר לנו בתוך הרגש חורבן וערס, ולא הצלחת בשום דבר, ושונאים אותך, ולא אוהבים אותך, ולא מכבדים אותך, וכן הלאה. יש לו הרבה שיטות, זה הפקה של הוליווד, אחד הגדולות שהיו בבריאה בכלל. לכל אדם הוא עושה את הסרט הזה. הוא מראה לאדם, תראה איך אתה בעצם, היום מישהו סיפר לי שהיום יש הרבה סרטים על סוף העולם, על חורבן העולם. באמת היצר כבר התחיל את זה לפני שנים, אבל מה בפרטיות לכל אחד? הוא מראה לאדם, תראה איך לא הצלחת, תראה איך אתה לא, החיים שלך הרוסים ונחרבים. איך הוא עושה את זה? באנשים שהבן אדם אוהב, שקשור איתם. שם זה רגיש אצל האדם. הוא יודע לזרוק את החיצים, הוא עושה בול פגיעה. הוא מראה לאדם, אתה רואה אנשים שאתה הכי אוהב, הכי אתה קשור איתם, תראה, הכל נהרס. הוא מכניס אותנו לסבכים, לתסבוכות רגשיות כאלה, שאנחנו לא יודעים אחר כך, מרוב הדברים האלה, אנחנו לא יודעים למצוא ידיים ורגליים שלנו. אומר רבנו, מה שכתוב בספרים הקדושים, תיקון הרגלין, המושג הזה שנקרא תיקון הרגלין, זה בחינה אחת אמרנו, זה להעביר אותנו ניסיונות גדולים מאוד בעניין של התאוות. אבל צריך לדעת, יותר קשה לבירור, יותר מסוכן לאדם, זה הסבכים והמערבולות שהוא פועל עלינו בעולם הרגש שלנו. מדוע? מכיוון שברגע שאדם מסתבך רגשית, האדם הגיע לאיזה סבך רגשית, הוא לא יכול לקחת אותו ולהוריד אותו, לעשות איתו מה שהוא רוצה. ברגע שאדם נחלש מבחינת עולם הרגש שלו, היצר יכול לבוא ולהגיד לו עכשיו, אני מצווה לך לעשות כך וכך, ואדם ירוץ לעשות את זה. הוא כבר לא יודע מה לעשות. היום סיפר לי מישהו שעובד הרבה עם אנשים שלצרנו השתמשו בסמים, משתמשים, אמר לי מישהו לפני כמה ימים, הוא אמר לי, אחת הסיבות הכי גדולות שאנשים מגיעים לשימוש בסמים, לא יכולים לסבול את המציאות שלהם. בהרגשה הפנימית שלהם לא יכולים לסבול, הם הולכים מחפשים איזה רפואה, משהו שירגיע להם את הכאב הפנימי שלהם, את העולם הסערות הרגשיות שלהם. ואז הנה, יש פה איזה עשב מסוים, תעשן אותו, תשכח את העולם הרגשי שלך. אז בלית ברירה הם הולכים למקום הזה. כדי לשכוח בכלל את המציאות שלהם. היצר רע, אם אדם אין לו עצות נכונות, אין לו דרך נכונה, היצר רע מביא את הבן אדם לסבך רגשי, מכניס אותו לאיזשהו מערבולת, והוא לא רק זה, הוא לא כל כך טוב, הוא אכזרי, הוא עומד על האדם, רק נותנים לו את האפשרות, הוא מתחיל לזרוק חיצים לתוך הנפש של האדם. אדם עובר כאב וצער ועצבות וייאוש ודיכאון, עד שהוא אומר בסוף, תן לי כדור, רק שאני אמרי מפה, לא יכול לסבול את המקום הזה. אז מכאן מגיעים, מכאן זה כל ההתמכרויות, נוסעים למסיבות בברזיל, רק לשכוח את הכאב, זה מה שקורה, זה מה שהוא משגע אותנו היצר הרע. הבא רבנו ומגלה לנו, קודם כל צריך לדעת, זה אחד התיקונים היסודיים ביותר של הדור שלנו. הקדוש ברוך הוא רצה שנתקן את המקום הזה, הוריד אותנו למקום הזה, שזה נקרא רגלין, זה לא נקרא הנפש, זה נקרא הבעיות הרגשיות שאנחנו הגענו לשם. אם מישהו קצת הכיר אנשים מבוגרים מהדור הקודם, אז הם, אנשים מהדור הקודם, אנחנו ביחס אליהם חולי נפש גמורים. הם היו כל כך בריאים בנפש שלהם, הם בכלל לא הבינו בכלל, היום הם בכלל לא מבינים אותנו, את הדור הזה. לפני הרבה מאוד שנים, הייתה תקופה שעבדתי עם איזה יהודים מהדור הקודם. זה היה יהודי מאוד פשוט, בעל הבית,
זה, הייתי, מאוד התיידדנו, הוא היה מבוגר, אני הייתי יותר צעיר, אבל התיידדנו מאוד. הוא היה מדבר איתי, הוא אמר לי, הדור הזה חולי נפש, אתם חולים בנפש. אמרתי לו, אתה צודק, ביחס אליכם, הוא עוד היה נשוי עוד לפני מלחמת העולם השנייה. אמרתי לו, אתה צודק, ביחס אליכם, אנחנו חולי נפש. היהודי הזה הוא לא הבין כלום. יש סדר, מי משנה את הסדר? מה זה הסדר? הוא היה בעל הבית, היה בעל הבית. כמה חודשים עבדתי איתו ביחד, הוא היה בעל הבית. מה זה הבעל הבית? בעל הבית של הדור הקודם. בעל הבית של הדור הקודם זה צדיק הדור בדור שלנו. אספר לכם מה הסדר יום שלו. היה בן 75. ארבע, זה לפני 25-20 שנה. כן, היה בן 75. בארבע בבוקר הוא הולך למקווה. חורף, קיץ, זה הבעל הבית, היה אדם מאוד פשוט. ארבע בבוקר הולך למקווה. הוא מתפלל במניין של פועלים שלפני הנץ, אבל עד שמתחיל המניין הוא מספיק לגמור, זה תלוי בזמנים, בין שליש לחצי ספר תהילים. זה היה סדר כל בוקר, זה היה פשוט אצלו. הוא התפלל בנט, הוא אמר לי 6:20, הוא ואשתו אוכלים ארוחת בוקר, ב-7 הוא כבר על האוטובוס לעבודה. ב-7:20 הוא בעבודה, ואני רוצה להגיד לכם, אפשר לכוון את השעון. מי שהיה, לא ידע מה השעה, לחכות 7:20, אתה רואה שהוא הגיע לעבודה, תכוון את השעון על 7:20. אין פספוס בדבר שלו. ושתיים היה גומר את העבודה, 2:30 בבית, זה כל זה משיחות שלי איתו, 2:30 בבית, אוכל עם אשתו מ-2:30 עד 3 ארוחת צהריים, ב-3 עד 8 בערב הוא בבית כנסת. אין כזה דבר לפספס, יום אחד הוא הגיע לעבודה, היה חולה וזה. שאלתי אותו, קראו לו לצדיק הזה, קראו לו מר אוסלנדר, אמרתי לו, מר אוסלנדר, מה קרה? הוא אומר, אתה יודע למה זה קרה לי? היה כולו מצונן וזה, היה חורף, קר, מאוד קר. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי הבוקר היה מאוד קר ולא הלכתי למקווה. אז הקדוש ברוך הוא הראה לי, אתה לא הולך למקווה, אז אתה תהיה חולה. זה, עכשיו, אין סטייה בדבר הזה. לא היה שום סטייה בסדר יום הזה, זה היה פשוט אצלו. פעם אמרתי לו, מר אוסלנדר, אתה יודע, בדור שלנו כבר לא משיגים אותך, לא משיגים כזה, כאלה בחינות. הם היו בריאים בנפש. יש סדר יום, יש תפקיד, יש עבודה לעשות. מה זה אני מרגיש? חלש, עייף, עצוב, אין כזה דבר. לא עובדים, אז עובדים. אבל הדור שלנו, זה צריך לדעת, זה השגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו לתוך המציאות הזאת. היום רואים, אני רוצה לספר לכם, מן הסתם, אתם קצת יודעים, אין כמעט היום בית אחד בישראל שאין שם איזה פצוע, חבול, פגוע, חולה נפש, איזה בעיה. אין היום בית, מהחרדים ביותר עד החילונים ביותר. מדוע? כי זה יוצר מציאות של קושי, של עייפות נפשית, של מאמץ רגשי ונפשי בתוך הבית. למה בתוך הבית? כי שם מכניסים את האדם להתמודדות הרגשית הכי חזקה. במשפחה שלו, באחים שלו, בחברים הקרובים שלו, האדם. אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אומר רבנו, שהחכם יודע להגיד דרכי חוכמה גם במקום הזה. זה חוכמה גדולה מאוד. זה הצדיק שמגלה לנו את דרכי החוכמה. החוכמה הכוונה עצות וגם דרכים איך להסתכל על המציאות הזאת. אני במערבולת. כשאדם במערבולת חייבים לבוא לעזור לו, לצאת מהמערבולת. אדם לא יכול לדעת איך לצאת משם. הצדיק בא, יורד לתוך המערבולת ומלמד אותנו, בתוך המערבולת הוא מלמד אותנו לדעת איך להתנהג בתוך המערבולת. זה הסוד של זה נקרא תיקון הרגלין. ובאמת, באמת שיודעים את העצות של הצדיק, כל אדם יכול לעבור את כל הניסיונות האלה בשלום, ולא רק לעבור אותם בשלום, אדרבה, להתעלות מאוד מאוד דווקא מכל הקשיים האלה. אבל ברגע שאדם אין לו הדרכה, אין לו הכוונה במקומות האלה, האדם בקלות תובע בתוך זה. מדוע? כי זה קושי עצום. זה קושי עצום להתמודד עם הדברים האלה, ברגע שאנחנו לא יודעים מה לעשות כנגד זה. וזה תוקף, היצר הרע לא רחמן, הוא אכזר, הוא ברגע שרק יכול לראות בתת מקלע, ברובי רימונים, הוא יורה עלינו, את כל החצים שלו הוא יורה עלינו, מכניס אותנו לכלם מצבים ומצוקות. אבל אם אדם יודע, אם אדם יודע איך להתנהג מזה, אז על ידי העצות והדרך של החכם, אדם יכול לעבור את הכל בשלום, ולא רק לעבור בשלום, אלא להתעלות מאוד מזה. בעזרת השם, שבוע הבא קצת נרחיב בדבר הזה. רק נגיד דבר נקודה אחת, רק נפתח את הנקודה הזאת. יש תורה בליקוטי מוהר"ן שרבנו אומר, ולא יהיה אכפת לכלל. מה הכוונה? ולא יהיה אכפת לו כלום. רבנו אומר לנו עצה. אני מלמד אותך עצה שלא יהיה אכפת לך כלום.
לכאורה, כולם שואלים את השאלה הזאת. מה זאת אומרת? כל הדרך של התורה זה שכן יהיה אכפת לנו. מה עם חסד, מה עם אהבה, מה עם נתינה, מה עם הדין של ערבות, מה עם הנקודה שקודם רבנו אמר לנו, צריכים לדאוג לאחרים. מה זאת אומרת? לא יהיה אכפת לו כלום. לכאורה זה הפך התורה. להגיד לבן אדם, תשמע, תהיה אדיש, לא אכפת לך משום דבר. לכאורה זה עצה שנגד התורה. אבל רבנו, שהוא החכם, שיראה את הדור שלנו וראה את המציאות האלה, רבנו אומר לנו דבר מאוד עמוק. רבנו אומר, בוודאי שהתורה, דרך התורה הזה כן יהיה אכפת לנו. לראות מה אנחנו יכולים לעזור, מה אנחנו יכולים לתת, אם זה בכל בחינה. אבל רבנו גילה לנו יסוד מאוד גדול. הוא אומר, תדע לך, שלפני הגאולה, ככל שנרד לתוך תיקון הרגלין, היצר הרע יביא אותך למקומות כאלה, שאם לא תדע את הנקודה שנקראת סוד האדישות, ולא יהיה אכפת לו כלום, לא תוכל להחזיק מעמד במערבולות הרגשיות שהוא יסבך אותך בזה. לכן, יש כזה עצה, רבנו אומר, הגעת למצב שאתה רואה, בגלל אנשים שאתה אוהב אותם, וחשוב לך, והם חשובים לך, אתה רואה שהיצר כבר הכניס אותך לעצבות, בגלל המצב שלהם, קרה להם מה שקרה להם, והיום אין מקום שלא קורה, בכל מיני בחינות. אתה רואה שהיצר מכניס אותך כבר לעצבות, ולמרירות, ולדיכאון, מה אמר רבנו אומר לנו? למקומות האלה, למצבים האלה, מה רבנו אומר? זה לא העניין שלך. אל תהיה יותר רחמן מהקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא הביא אותו את המצב הזה, תעשה כל מה שביכולתך, כל עוד אתה מחזיק ברגש טוב וחיובי. אבל אם אתה נכנסת כבר לדיכאון, לסערת רגשות, רבנו אומר לך, מה יצא במצב הזה? לך לדרך האדישות. לך למקום הזה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, לא אכפת לי כלום. אם זה מה שאתה יודע שצריך להיות, אני לא עוסק שום דבר. זה העניין שלך, לא מתערב בהנהגה שלך, אתה בוודאי יותר רחום ממני, אתה יותר אוהב אותה ממני, אתה יותר בעל חסד ממני. אם אתה יודע שזה מה שצריך להיות, אם האדם יכול לפעול בחיוביות, בהרגשה חיובית, בכוח, כלומר בכוח פנימי, אדם לא נשבר מהעזרה, מהאכפתיות, מהנתינה, אדרבה ואדרבה. אבל אם אתה רואה שהיצר הרע הביא אותך למקום של דיכאון, של עצבות, של מרירות, תדע לך שכל המצב הזה עכשיו זה הניסיון שלך. לא הניסיון של החבר או הבן משפחה. זה הניסיון שלך עכשיו. ואם אתה תמשיך לקחת ללב, אוי ואבוי, עוד מעט יתחילו לרחם עליך. יותר אותו שיקטיגנדס עכשיו ל... זה הבן אומר, ולא אכפת לו כלום. בסדר, אבא שבשמיים, זה מה שאתה יודע שצריך להיות בעולם. זה ההנהגה שצריכה להיות בעולם. אז אני שותק. מקבל את זה באהבה, מקבל את זה, שתדל גם לקבל את זה בשמחה פנימית, כמה שאדם יכול. לדעת להוליך את עולם הרגש שלנו בצורה נכונה. איפה שאנחנו יכולים לפעול ולתת, אנחנו מחויבים. אבל יש מקומות שהאדם צריך לדעת, פה טובה השתיקה. שתיקה ולא אכפת לנו. זה, כל זה. ואדרבה, אם אדם ידע את הסוד הזה, הוא באמת כן יוכל לעזור לשני. אבל היצר רוצה להפיל אותך לתוך כזה סבך רגשי, שעוד מעט לא רק החבר שלך או הבן משפחה שלך צריך עזרה, גם אתה צריך עזרה. הוא רוצה לסחוף אותך לתוך המערבולת הזאת. בעזרת השם, שבוע הבא קצת נרחיב בנקודה הזאת.